ברוכים הבאים לסטורי 555. אני הייתי באחד הפרקים הקודמים, ואני שמחה מאוד להזמין חברה שלי ליאת שירית, שמתגוררת גם כן בארצות הברית. חוויית ההיכרות שלנו מאוד חמודה, כי הכרנו דרך פייסבוק, קבוצה נכון. בשם נפולת של נמושות. של אנשים שמתגוררים בארצות הברית. ליאת נעמי שירית היא מתכונאית, מתנדבת בער"ן צפון אמריקה, ישראלית שחיה בניו יורק 25 שנים, אימא לחייל בודד בגבעתי, ועוד 3 ילדים בבית ספר וקולג', נשואה לאיתן. והיא עכשיו תספר את הסיבה שהיא הגיעה לכאן, ואת כל השינויים והדברים שהיא עשתה. אז Mm. במה שלך. היי שירי. היי, מה? אה, באמת זה נחמד לדבר על החוויה של הרילוקיישן בגלל שאני מאוד לא הייתי מחוברת אליה. אני, זה היה כזה, אני עכשיו הולכת ככה להבין את העולם הגדול, אני רוצה קצת לפרוץ את גבולות הארץ, את גבולות התודעה שלי, ולהגיע למשהו חדש, אחר. וכמו כל הדברים הגדולים שקורים בחיי, גם זה נעשה ככה בלי מחשבה יתרה. והגעתי אחרי שהתחתנתי. בעלי, דאז חבר שלי, היה הרבה על הקו, הוא ביסס את העסק שלו. ניו יורק זה היה השוק המתאים בשבילו, היו לו כבר כמה לקוחות קיימים, יש לו בית תוכנה. וחשבנו, גם כשאנחנו כבר היינו ככה בדייטינג, אנחנו ככה דיברנו בכל על האפשרות הזאת, ויום אחרי החתונה הוא כבר נסע לניו יורק, ואני הגעתי אחריו איזה כמה שבועות. וניו יורק שלפני 25 שנה היא ניו יורק לישראלית, מאוד מאוד שונה מניו יורק של היום. דברים היו הרבה יותר מבודדים, הרבה יותר קשים, הרבה פחות נגישים. היום העולם נעשה כפר קצת יותר קטן, אבל זהו בגדול, זה סיכום ההתחלה. אז כשאת אומרת שזה היה שונה, איך זה היה בא לידי ביטוי? מה אז את ראית בהבדל של לפני 30 שנה והיום? אז אם נחשוב שככה כל השוק של הפלאפונים היה עוד בחיתוליו, אני זוכרת שלהתקשר הביתה היה כזה ביג דיל, היינו צריכים לקנות כרטיס חיוג, ואנחנו מגרדים אותו, ואת יכולה למצוא את הכרטיס הזה רק אצל המוכר ההודי בפינה שם, שאת יוצאת אליה. אז לא הייתה קהילה, לא באמת הייתה קהילה, אלא אם גיאוגרפית ופיזית שמת את עצמך באמצע הקהילה הזאת. מי שבחר לחיות טיפה בשוליים או מחוץ לקהילה הפיזית, די היה מבודד, די היה מבודד, וזאת הייתה הסיטואציה שלנו פחות או יותר. חברנו לחבר ילדות של איתן שהיה פה, ופחות או יותר זה היה מעגל התמיכה שלי. חבר ילדות של איתן ואשתו האמריקאית, אסת הוא. כן, אבל אז היה להתקשר לארץ, היית מתקשרת, וכזה מהר מסכמים את הדברים, בדחילו ורחימו, ומהר מהר מהר, והולכים וקונים את העיתון של ידיעות אחרונות, שהיה כזה כזה דק, כזה דק, וכן, לא, ככה, הכל היה בחיתוליו, כל האינטרנט והוואטסאפ, וכל הנפלאות והנגזרות שמשם. אז את בעצם אומרת שעכשיו הרבה יותר קל כאילו להתחבר לעומת איך שהיה בעבר, אבל אני חושבת שבאמת הרבה מאיתנו מגיעות לכאן בעקבות בן הזוג. ואיך זה היה? אם את חוזרת רגע אחורה, איך זו הייתה התחושה הזאת להגיע איתו, שזה גם כמו שאת מתארת, הייתם גם זוג צעיר ובתחילת דרכו. כן, אז את יודעת, את קונה כרטיס, אבל את לא באמת מבינה את ההשלכות של הדבר הזה. את לא באמת מאבדת את העיבוד זהות, עיבוד שפה, עיבוד מעגלי תמיכה. את תלושה, את באמת באמת תלושה, ואת לא, את חושבת אני אגיע, אנחנו מדברים אנגלית, ארצות הברית, ארץ מערבית לכל דבר, ואז כאילו את מזמינה טכנאי טלפונים אלייך הביתה,
ואת מנסה להגיד לו שאת רוצה את השקע פה, פה את רוצה את השקע, ואת לא יודעת איך אומרים שקע, ואת פשוט, את, את, את הולכת לאיבוד בתוך הדבר הזה, את הולכת שנים אחורה, את מרגישה חסרת יכולת, מרגישה נורא נורא נורא, כמו שאמרתי, תלושה. בסדר, זה בסדר. היום אנחנו הרבה יותר מוכנים לדבר הזה. היום יש ממש פלטפורמות של קליטה, פלטפורמות של תמיכה. זה מקום אחר, אחר, אחר לגמרי. כשהגעת לפני 25 שנה, פחות או יותר היית צריך להמציא את עצמך מחדש. היום לא כל כך צריכים באמת לדעת אנגלית על בוריה אם אין לך חלומות להיטמע בתוך שוק העבודה. לא באמת, יש חברים, יש נגישות, יש פייסטיים, יש הכל, אנחנו מרגישים יותר ישראל מאי פעם. זה לא, זה לא. אז מתי היה המפנה הזה? את אמרת שהמצאת את עצמך מחדש. מתי זה קרה? אני חייבת להגיד שזה כאילו קצת עושה לי עצוב, באמת שזה עושה לי עצוב, אנחנו היינו נורא לבד, היינו נורא נורא לבד, והיינו נורא גם לא מובנים. באנו עם הישראליות שלנו, באנו עם החספוס, באנו עם הבוטות, באנו עם הישירות לתוך חברה שיש לה קודים משלה. והיה צריך לתווך לנו את זה, והיה לא מעט התנגדות, כי מה הבעיה בלהגיד את האמת? ולמה צריך לשאול 1000 פעם how are you? ולמה באמת צריך לענות? ומה ה-small talk? ומה... אז היה גם התיווך הזה של כל התרבות הזאת, זה היה משהו שאת הבנת אותו בסופו של דבר. את לא באמת תרגמו לך את זה. זה לא באמת קרה. ואני זוכרת שכשהגעתי לפה, אחד העוגנים המאוד מאוד מאוד בסיסיים שלי, אחד האסקפיזם הכי מובהק שהיה לי, זה פשוט לפתוח ספר. לפתוח ספר. והלכתי לבארנס אנד נובל, שזה המקבילה של סטימצקי, ושמה זה היה הבית השני שלי, שמה תמיד מצאתי את עצמי, שמה תמיד היה מעניין לי, שמה תמיד הייתי גיבורה וגיבורת משנה, ואני הייתי עלילה והייתי הכל. ו... וזה לא. ואז נכנס לבורנס אנד נובל, ואני לא יודעת מה זה אומר, המדף הזה או המדף הזה, ומה אני באמת רוצה לקרוא, ומה צריך לעניין אותי, ומה מעניין אותי, ומה רלוונטי, ומה נכון לי. ואני זוכרת שהגיעה איזושהי מוכרת, נורא נחמדה, נורא צעירה, ושאלה אותי, אני יכולה לעזור לך, ואני בפאניקה היסטרי, שתפסתי את הספר הראשון ואמרתי לו, no, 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 I'm good, I'm good. וזה היה למיזרב, זה היה עלובי החיים באנגלית, ואם יש ספר שאל תתחילו בו באנגלית, זה למיזרב. אבל כן, אני בדיעבד שמחה על ההר הגדול הזה שעמד מולי. ההר הזה אני טיפסתי עליו לבד, בלי תמיכה. וכמובן שאת הדברים האלה את רואה אותם רק ברטרו, כשאת ככה מתאמצת בעלייה ובטיפוס ואת נאנקת, זה לא פשוט, זה לא פשוט, אבל ממרומי גילי. אני יכולה להגיד שזה משהו שבנה ובנה אותי ונתן בי חוסן והפך אותי ליותר גמישה ונתן לי מבט יותר פנורמי על החיים ועל מי אני בתוכם. זה כל כך מעניין שאת אמרת איך החנות ספרים זה בעצם המקלט, זה הסנקשוארי, כי אני מאוד מתחברת אל זה, יש משהו בספרים שהוא נורא מנחם, וגם היכולת לברוח לעולמות אחרים, וגם היה בכלל בבארנס אנד נובלס כזה, זה היה כזה מבנה רגוע, כי אני כבר שעברתי לכאן, עברתי הרי עם ילדים קטנים, וזה היה באמת המקום מקלט שלי, הייתי לוקחת אותם לספרייה שם, לקרוא ספרים. מה היה נקודת המפנה, אבל הרגע שבו את אמרת, אוקיי, זה עכשיו אני ליאת פה, וזה מה שאני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה. איך זה יתגלגל? וגם תספרי קצת מה את עושה, שזה מקסים. אני חושבת
אין אף פעם שאת אומרת, זאת אומרת, כל רגע את יכולה להיות משהו אחר שאת רוצה להיות גדולה. וחמש שנים עברו ואני רציתי להיות ככה גדולה, ועשר שנים עברו ורציתי להיות כזאת גדולה, ואני חושבת שאנחנו כל הזמן מתגלגלים בתוך הדבר הזה, וזה אה, יותר מרתק, יותר צבעוני, אבל אני חושבת שנקודת המפנה שלי הייתה, ואני תמיד אומרת, למי שלא עובר לפה, אה, לא, חייבים לתת לפחות את השנה וחצי, שנתיים בדבר הזה, כי אחרת לא נתתם fair chance ל, להרפתקה הזאת, או לשינוי הזה, זה לא באמת הדבר הזה קרה. אני חושבת שאחד הדברים ככה, שהיו איזשהו נקודות חוסן בתוך הדבר הזה, זה שהעמדתי פנים שאני נורא נורא גיבורה, והיה את השלב שאנחנו כבר רצינו ילדים, והיינו לבד, ואני החלטתי שאני הולכת לעשות IVF, אחרי שנה וחצי בארצות הברית, ועשיתי את זה לבד, לבד. ומי שעובר ועבר תהליך של IVF יודע כמה התהליך הזה מאוד מאוד מטלטל, וכמה התהליך הזה מאוד רגיש. ולעבור אותו לבד במדינה שהיא לא שלך, אז צריך הרבה אומץ בתוך הדבר הזה. אני זוכרת שאפילו קיבלתי את הטפסים למלא בתוך הקליניקה, והיה כתוב surname, ואני אפילו לא ידעתי מה זה אומר. אני כאילו לא הבנתי. זה לא שהיום יש לך את הפלאפון ואת עושה גוגל והנה זה, ואת יודעת, ואת מסתובבת לבן אדם שלידך, והאומץ בלהגיד לי, excuse me, could you explain to me what surname means? כן, אני לא יודעת, אני לא מבינה, אבל זה לא הופך אותי לטיפשה, זה פשוט הופך אותי לבן אדם שצריך תשובה. ובאמת עברנו את התהליך הזה של ה-IVF, ושהוליד לי תאומים, שהיו השניים הראשונים שלי בתוך 4 ילדים, ואם יש משהו שאני לעולם ועד ככה, אני חושבת זה הדגל הראשון שאני מרימה, זה הילדים שלי. איך באמת איזה שינוי, זה ממש שינוי מהותי בין לבוא בתור זוג, ועכשיו כבר להפוך למשפחה. אז איך הייתה התפנית הזאתי? אמ, עצומה, אבל העובדה שהגעתי לכאורה, לא משנה שזה גם שנה ראשונה של נישואים, וכל שנה ראשונה של נישואים היא שנה שהיא ככה צריך לצלוח אותה בתקווה, אבל אני חושבת שכשאת יודעת אין לך שום מחויבות חוץ מלך, לעצמך, לבן זוג שלך, לבית שלך, אז זה הופך את החיים קצת יותר פשוטים, לא קלים אבל פשוטים. והעובדה שאני בוחרת להביא ילדים בארצות הברית שלפני 23 שנה, כן, זה אני חושבת שבלי מעגלי תמיכה, הריון בסיכון, הריון תאומים, לידה, שנה ראשונה עם הילדים ותאומים זה גם איזושהי משימה בפני עצמה. אז כן, אני חושבת שזה הפך אותי ליותר מקומית, זה אין ספק. אם כשהגעתי אני עדיין הייתי כזה איזה free agent, אני יכולה להחליט לקום וללכת היום, מחר, מתי שבא לי. ברגע שיש ילדים אז יש עוד איזשהו פקטור להכניס לתוך המשוואה הזאת, והעובדה שהם נולדו בארצות הברית, והעובדה שהם ילדים להורים ישראלים, והעובדה שהם חצי אמריקאים, אני חושבת ששם זה התחיל. יש לי 4 ילדים, אחד מהם משרת היום בגבעתי, אנחנו מחכים לו ככה שיצא מעזה עכשיו. תמיד יש את השני וי האלה בפלאפון שאת מחכה שזה יקרה, שאת יודעת שכבר יש לו את הפלאפון ויש לו קליטה. אז הנה לך בחוויה של לגור בניו יורק עם ילד שנמצא בקולג',
2 בתיכון, ילד בעזה. אני מרגישה שאני ככה כמו איזה תמנון ענק כזה עם כל כך הרבה זרועות ככה בכל מקום. עושה כל כך הרבה דברים, חיה כל כך הרבה חיים. אנחנו גם עם הקבוצת וואטסאפ של ההורים, של הגדוד, של המחלקה. אני מרגישה שאני חיה את החיים של כל הורה בישראל היום. ממש ככה, והעובדה שאת חיה בארצות הברית ואין אזעקות, אבל יש לך את ההתראות בפלאפון, אז את יודעת מתי יש אזעקות לאבא ולאמא ומתי יש אזעקות לאחותך, אז זה ככה, זה באמת באמת נותן לי לחיות מלא פנים של חיים. אני חושבת שזו נקודה מדהימה, מה שאת אומרת כאן, שזה גם אחרי 30 שנה בארצות הברית, החיבור לישראל הוא משהו שהוא לא מסתיים, הוא לנצח. ואני רוצה, אם את רוצה לספר על הבן באמת, איך זה הרגשה שהוא, איך זה שהוא בחר להתגייס, שהוא בחר לגור בישראל, ילד אמריקאי כמו שאת אומרת מצד אחד, ומצד שני לא יכול להיות יותר ישראלי פטריוט מזה. אז אוי, איך זה היה? אבל אנחנו כתבנו שלא כותבים, אנחנו נשבענו שלא כותבים, לא בוכים היום, לא בוכים, זה לא הולך לקרות. אני רוצה לבכות. מה את רוצה לבכות? הילד שלי התגייס, כאילו נכנס לקולג', הוא נכנס לקולג', הוא עשה סמסטר, הוא גדל במשפחה להורים ישראלים שכל קיץ, באדיקות, כל קיץ מתחילתו ועד סופו, הוא היה ברחובות, הוא היה בשעריים, הוא עבר את כל הקייטנות האפשריות, בפקולטה לחקלאות, במכון ויצמן, במתנ"ס קהילתנו, בקייטנת כדורגל של עיריית רחובות. הוא פשוט, היה כל כך חשוב לנו להטמיע בו את הישראליות, ובכל ילד זה בא לכדי ביטוי בצורה אחרת. כל ילד לוקח את המקום הזה, אבל העובדה היא שהוא נכנס לקולג', עשה סמסטר, לא מצא את עצמו. לא הייתה לו אוריינטציה למה שקורה מסביבו. הוא פשוט הרגיש שזה לא זה. והוא חבר לגרעין צבר ממש בשלבים האחרונים של הקליטה, כבר כל הגיוס שלו היה בסימן שאלה מאוד מאוד גדול. והוא עלה לארץ ועשה עלייה והתיישב בקיבוץ ועבר הכשרה של גרעין צבר. וכשאני ראיתי אותו עם השישייה הזאת של הבקבוקי מים, ככה על הכתף, מטייל בשבילים של הקיבוץ, אני ידעתי שהיונה הזאת מצאה את הבית שלה. היונה הזאת מצאה את הבית שלה. זה לא היה פשוט לי. כשהגענו לפני 25 שנה, לפני 24 שנה, גם כשהייתי סטודנטית בירושלים, הייתה תקופה מאוד מאוד צעירת בירושלים, המון פיגועים מתחת למרפסת שלי, יריות בכל מקום, היינו כל כך מורבידים, ההומור שלנו היה כל כך שחור, והרגשתי שזה קשה לי, זה כבד לי, זה חונק אותי. ואז ככה שזה די היה ברור, כאילו לא, זה היה די קל למצוא את עצמי בניו יורק. וכשהילד שלי עשה את הכיוון ההפוך, אני לא, אני, הוא בן 18, הוא כבר ילד גדול, אני מחנכת אותו לעצמאות, אני רוצה שהוא יהיה עצמאי. אני יכולה ככה ללטף אותו בהרהורים שלי ובסייגים שלי ובאישורים שלי, אבל בסופו של דבר זה חיים שלו. והוא התגייס במרץ 2023 לגבעתי, והמלחמה פרצה, והוא ממש מתחילת המלחמה הילד הזה בעזה נכנס יוצא נכנס יוצא.
אני חושבת שאוקטובר 7 אה, הידק לנו את הכל, את האמונות, את הלב, את השייכות. אם פעם הייתי מגדירה את עצמי ישראלית, יהודייה, או ישראלית אמריקאית, היום ישראלית ויהודייה בחפיפה מאוד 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 הדוקה. אנחנו, בגלל שאני מתנדבת באיראן, אז גם עלינו על הקו וחיינו את המלחמה דרך הקו, ודרך היותי אימא ללוחם בגבעתי. יש לי שערות לבנות, רואים, נכון? זה בגללו. את יכולה קצת להרחיב מה זה ההתנדבות הזאת בער"ן, שזה גם יוזמה מדהימה של ישראלים ברילוקיישן ומה שקורה בארץ. אני רוצה להגיד משהו, ער"ן נפתח פה בצפון אמריקה לפני 6 שנים בערך, 6-7 שנים, הוא התחיל בפאלו אלטו, וקורס שני כבר של הכשרה של איראן כבר קרה בניו יורק. אז עוד היו מביאים מדריכים מהארץ להדריך את המתנדבים, היינו יושבים בחדר ועושים הכשרה של מתנדבים לעלייה על הקו. איראן באה עם הרעיון המאוד חכם לגייס אנשים שחיים בצפון אמריקה כדי שיעלו על הקו וישרתו את המשמרות לילה של איראן בארץ, שזה רעיון גאוני, ומאז זה כבר תפס, וזה כבר באוסטרליה, וכבר יש גם מתנדבים באירופה, אבל פה יש גרעין מאוד מאוד גדול של בסביבות 180 מתנדבים שהם פרוסים בכל רחבי ארצות הברית. אני התחלתי את איראן ממש כשהוא היה בחיתוליו פה, ואני לא יכולה להודות לאלוהים באמת שמצאתי את עצמי בארגון הזה, שככה היווה את האאוטלט של כל אוקטובר 7. אנחנו כולנו לא ידענו אפילו איפה לשים את עצמנו מהרצון העז לעזור, לתמוך, להיות חלק מהדבר הזה, חלק מהפנים של ישראל, ועשינו את זה דרך ער"ן. כל פעם שאני מרימה את הקו, אומרת ער"ן שלום, ופוגשת עוד מישהו מהארץ שצריך שאני אהיה איתו, שצריך שאני אלווה איתו, שצריך שאני אשמע אותו. באמת זה המתנה הכי גדולה שאני יכולה להמליץ לכל מי שנמצא מחוץ לגבולות הארץ. זה כל כך מעניין מה שאת אמרת מקודם, איך את הגעת לארצות הברית והרגשת תלושה, וחיפשת את המעגלי תמיכה, ועכשיו בעצם את נותנת, מספקת מעגלי די, תמיכה, חשבתי על זה. וזה הכל באמת, הכל קשור להכל. אז השאלה הבאה שהייתי רוצה לשאול אותך זה, איפה את רואה את עצמך ב10 שנים הבאות, הקרובות, אם אפשר לנבא את העתיד? אמ, זאת שאלת $1,000,000. אני באמת, באמת לא יודעת מה להגיד לך, איזה כובע לשים, לאן אני חותרת, לאן אני מנסה להגיע, אין לי מושג. אני רק רוצה שהדבר הזה ייגמר, שהחטופים שלנו יחזרו, שהילד שלי יהיה בחוץ, וכל החברים שלו. אני רוצה שהמדינה הזאת סוף כל סוף תרגיש קצת שקט. אמ, אז, אז אני מקווה שב10 שנים הבאות אני אמצא את עצמי קשורה בעבותות ברזל לארץ שלי, ושכולנו נהיה בשקט. אני חושבת שזה כמוני כמוך, ואני חושבת שהזהות הזאת שיש לנו והחיבור הזה לארץ, הוא באמת לא קשור לגבולות של המדינה, זה פשוט משהו שהוא בלב, שהוא מתחת לאור. אז אני רוצה רגע באמת לקחת אותנו רגע לסאגווי, כי את עוסקת המון בבישול, ואת בלוגרית של אוכל מעולה.
וקצת על החיבור הזה בעצם, מה זה האוכל בשבילך, איך זה צץ בארצות הברית איך זה מתפתח, העסק הזה. נכון. אני רק רוצה להגיד מילה אחת על התת מודע הקולקטיבי הזה ששתה אותנו לתוך הבריכה הזאת, ושאת פוגשת כל ישראלי והוא אח שלך והוא אחות שלך וכאילו, אז זהו, אז רגע, אז נשים את זה בצד ואני אנסה ככה לאסוף את עצמי. אמ, כן, אז במסגרת לגלות את עצמי כל פעם, להמציא את עצמי מחדש, אני חייבת להגיד שבתור בלוגרית של אוכל לא סבלתי מטבח, לא מחוברת לאוכל, לא מבינה מה התדדם הגדול הזה, כן אוכלים, כן טעים, כן יופי, יאללה, שמישהו אחר יעשה את העבודה. אבל אני בהכשרה שלי מעצבת תעשייתית שעשתה המרה לגרפיקה, הייתי מעצבת גרפיקאית גרפית המון שנים, וכשנולדו הילדים והיו לי 4 ילדים בבית, והיה לי נורא משעמם, בואו, נורא משעמם, לפעמים לגדל ילדים זה נורא משעמם, בואו נשים את הקלפים על השולחן. והייתי במטבח, ואני אומרת, טוב, אני עושה לעצמי חשבון כזה של, שמי, את כבר פה, אז אולי תעשי לך את זה קצת יותר, קצת יותר אטרקטיבי, בוא נתחיל לשחק קצת באוכל, בוא נלמד את האוכל, בוא נלמד את המקום הזה, lo and behold, כאילו, מתה על המטבח, אוהבת את המטבח, תרגמת הכל לאוכל, עובדת על הפלטה שלי, מתרגשת מאוכל, אני בעיקר מתרגשת מהסיפורים שמאחורי האוכל. זה יותר מדבר אליי מכל צלחת של 3 מישלן, שבאמת אני יכולה להעריך את הדבר הזה ואת האומנות הזאת, אבל תשאלי כל שף שחוזר הביתה, מה שמעניין אותו זה השניצל של אימא שלו. אז כן, אז כל פעם שאני מגיעה לארץ אני נורא משתדלת לשמר את המטבח התימני, האסלי, שככה בא לי ללמוד אותו, אם זה מהקהילה היהודית ואם זה מהמדינה עצמה, למרות שהיום אנחנו לא חולים, לא מתים על החוטים, כן? לא בא לנו בטוב הדבר הזה, אבל עדיין, בואו, ג'יחנון זה אי בפני עצמו, קובאנה זה יבשת שעומדת לבד, אז כן, לקחת את המטבח העני הפשוט ולהביא אותו למקום שמרפא משהו אצלנו בנשמה, לטעמי זאת שליחות, באמת, אז כן. וכמי שטעמת האוכל שלך ומכירה אותו, אז זה בהחלט שליחות, זה בהחלט ברכה. וזה גם, אני גם לקרוא לזה, להכין שניצלים, יש בזה כל כך הרבה, במילה הזאת. שניצל זה הכל בעצם, זה הבית, זה החיבוק, זה הדאגה, זה הטיפול, זה האוכל. אז אנחנו ככה מתקרבות לסיום של השידור שלנו, ואנחנו עומדות גם לפני חג המולד וגם בפתחו של חג החנוכה, שזה חג האור. אז איך היית רוצה לסיים את השיחה הזאת? מה המשאלה שלך, שגם קצת אמרת אותה מקודם, מה העצה שלך למי שחושב על רילוקיישן? Any words of wisdom. מי שחושב על רילוקיישן והיום שאתה באמת טובע בתוך כל המידע, האינפורמציה, הפורטלים, הפלטפורמות, תקישי את האצבעות ויש לך את זה, אנשים שמלווים אותך מהתחלת הדרך ועד סופו. אבל באמת, אני חושבת שצריך לעשות הכנה מראש, צריך להתכונן לדבר הזה, צריך להבין מה זה אומר. לא טבולה ראסה כמוני, לקנות כרטיס ולעלות על מטוס עם ילדים מעורבים בדבר הזה, אז קל וחומר. אני חושבת, וזה תמיד מצחיק אותי לפגוש אנשים מהבית ספר הישן שלי, שאני פוגשת אותם, והם אף פעם לא יצאו מחוץ לגבולות רחובות, אז זה כזה, זה תמיד כאילו תופס אותי בהפתעה, אני לא באמת, יש לנו עולם גדול, תנו לנו לאכול אותו, תנו לנו ככה, זה מעניק
תמונת מבט כזו פנורמית, כזאת רחבה, כזאת חכמה, היא ממקמת אותך באיזושהי קונסטלציה הרבה יותר רחבה. לגשת לכל הדבר הזה עם הרבה ענווה, עם הרבה, אה, עם המקום הזה שאתה לא מרכז החיים, והעולם למרבה ההפתעה לא סובב סביבך, ואם אתה רוצה להכיר אותו באמת, אז הכל פחות, פחות ישראלי, פחות זה, פחות, קצת יותר, יותר גדול, כן. יא אהובתי, תודה רבה. למדתי עלייך עוד צדדים, וזה מאוד משמח אותי. שגרמתי ככה לבכות. מואה, כקולך לב. וזהו, נראה לי שאנחנו מסיימות. חג נראה לי שמח, גם נשמה. כן. ואת זוכרת שאמרתי לך, מי רוצה לשמוע אותי 30 דקות? כאילו, את מי אני מעניינת? אמרתי לך.